ואני בעוד פרק. היום אנחנו נעשה סרטון משהו מיוחד. היום קיבלנו איזה מתנה קטנה לבית, וזה יהיה הסרטון על זה. אז תהנו מהסרטון. נכון שהוא חמוד? תראו איזה מאמי, קוראים לו דובי. דובי, תגיד שלום. הוא חדש, הוא לא מכיר ממש את הבית. הוא מתחבר ממש מהר לאנשים. הורדנו אותו כבר איזה 700 פעמים. אנחנו מחפשים לו אומנה, מי שרוצה, כאילו אנחנו משפחה מאמצת עכשיו ואנחנו רוצים לתת אותו, אנחנו משפחה לאומנה, אז מי שרוצה יכול לקנות אותו. כאילו לא לקנות בכסף, אנחנו מביאים אותו למי שמאמצים. אוקיי, אז אני אביא גם את הכלבה השנייה. ופל. ופל. הנה את. זאתי הכלבה השנייה שלנו, קוראים לה ופל. כאילו הראשונה, זה הכלב השני. קוראים לה ופל, והיא מטפסת על כל מיני דברים, והיא גם משחקת בצעצועים. הכלב החדש לא ממש משחק בצעצועים. ופל, קחי. את רוצה את החזיר? יש גם עוד אחד, אם תצליחו לראות אותו, זה צעצוע של פיגי. ופל, קחי. הנה, היא הולכת לשחק בו. ותראו איזה ריצה היא תדפוק אם אני אקח עכשיו צעצוע אחד ויזרוק אותו. ופל, קחי. תביא. כל הכבוד. אוקיי, אז אלה שני הכלבים שלנו. תרשמו לנו בתגובות מי יותר חמוד ביי.